אנחנו ממשיכים בשעריך, אנחנו בפרק ב', בסוף הפרק היינו כשהיינו, וזה מה שאומר, וזה מה שמעתם אוריזה בעניין זה והודע, כי הנה ביארנו תחילה קטש הזכויות המקוריות עם רשת לתדע, והן יהיו צבירות מקוריות ושורשיות לכל הציבוריות. אז הוא אומר לנו, באמת מה שלמדנו, שידוע שעריך מבחינת נשמה לכל הציבור. אז הוא אומר, תדע לך שהתשע דעריך עם רשת לתדע, הם נקראים 10 צביעות מקוריות ושורשיות, כי זה השורש של הכל, של הרוחניות, זה הם שורשיות הכל. אבל הנה, מציאת ספריית המלכות לא נתגלה עדיין, הוא לא דיבר איתנו רשת לתדע, ואחר כמה זה 9, כחף חגת נהי. הוא לא מזכיר המלכות פה, לא רואים בכלל שמזכירים את המלכות. לא נתגלה עדיין עתה, אמנם נבאר תחילת הכל הרשת לתדע, ובזה תבין מעלת המלכות, כי עטרה בראש צדיק והייתה לראש פינה, ויהיה לעתיד אורה גדולה מן השמש והבן זאב. פה מדבר קצת, אומר, נתגלה עדיין, מה זאת אומרת הוא נתגלה? הוא רוצה. אלא ידוע שעדיין בהתנהגות שלנו, בהנהגה שלנו, זה הנהגה של זון. ובהנהגת של זון, המלכות יש לה מקום בפני עצמה, זה נקבה, הספירה העשירית של האצילות. ומי מתקן את זון? זה אריך. אז הוא אומר, נכון, השורש זה בא מאריך, אבל באריך אין גילוי של מלכות נפרדת חס ושלום. אז איפה המלכות שלו? באמת, אריך עצמו, צד ימין שבו זה מה, צד שמאל שבו זה בן. אבל מה זה המלכות הנפרדת שיהיה? זה הרשע דלהתיידע שמעל ראשו. כי רעדלה רשע דלהתיידע זה מבחינת בן של עתיך, זה מבחינת מלכות דעתיך שירד ונמצא על רשע דאריך. הוא אומר, אתה רואה, אז פה במקום הזה הגבוה, מבחינת מלכות זה משהו מאוד גבוה מה שלעתיד לבוא. הוא אומר, זה מה שנאמר, וזה תמיד מעלת המלכות, כי היא עטרת בראש צדיק, והייתה לראש פינה ויהיה לעתיד, זה לא עכשיו, לעתיד יהיה אורה גדולה מן השמש והבן זאב. מה פירוש הדברים? הכוונה היא שהמלכות התחתונה שכעת היא תהפוך להיות בטלה בבינה. וידוע שהבינה היא נמצאת מעל ראש זה. אז זה הכוונה שאומר. אומר, יש הנהגה שאנחנו לא מבינים, כי זה לא הנהגה שלנו, שהדברים יהיו שונים. ולכן כתוב צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. בסוד עטרה, בראש בעלה, ממש דהיינו באשת חיל עטרת בעלה. צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. בוודאי זה רק בתנאי, צריך לזכור דבר אחד. כדי להבין את זה, חייבים לזכור מה שהרב כותב בעצמו בסוף עץ חיים. הוא אומר, הוא מביא ככה, הלשון שלו, הוא אומר ככה, בשער ל"ח פרק ג' יש איזה הגעה, והנה לבן רומז לחוכמה שנקראת לבנון, ויעקב רומז דזה ורחל רומז לנוקבה דזה, ולכן לבן חביב של יעקב. טוב, הוא מסביר פה עניין, לא לבן של התורה, כמו שאנחנו תורה שחס ושלום, אלא התורה יש לה פשט גם כן יותר עמוק, משהו אחר. אבל הוא כותב ממשיך ואומר, והנה ידוע, כי זהב חשוב יותר מן הכסף. הזהב חשוב יותר מן הכסף. אבל עם כל זאת, כמו שנראה, אם אדם צריך לקנות חנוכיה, או כסף או זהב, מה עדיף? כסף, לא זהב. אם אדם רוצה לעשות כוס קידוש של שבת, כסף או זהב, מה עדיף? כסף, לא זהב. אז אם כן מה? הוא אומר, כי הזהב חשוב יותר מהכסף, לכן הגבורות חשובים יותר מהחסדים. אבל אנחנו יודעים שלהפך. מה אנחנו רוצים? מידת הדין או מידת הרחמים? חסדים אנחנו רוצים, לא גבורות. אז איך הוא כותב פה? מי ידעו יתרץ את זה? זה שאמרו חז"ל, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. מה זה עטרותיהם בראשיהם? שהוא הנוקבה, גבורה, עטרת בעלה, שהוא חסד. אז אם כן אנחנו רואים שבאמת גבורות למעלה מן החסדים, אבל הוא ממשיך, הוא אומר משפט, והנה זהו בזמן מיתוק הגבורות. מה שאני כל זה שמעתי,
שהזהב יותר טוב מהכסף, ועטרותיהם ברשם של גבורות למעלה מן החסדים, זה בזמן מיתוק הגבורות. אבל הוא ממשיך ואומר שעדיין אינם נמתקים, אז ודאי החסדים חשובים מהגבורות. ולכן קודם שנתקן לבן היה רומז בו מתחילת חוכמה וכו', טוב הוא ממשיך ומסביר את הדברים. אז רואים ברור שמה יותר חשוב? תלוי, נכון, לעתיד לבוא, אחרי מיתוק הגבורות, אז הם יהיו, אבל רק אם נמתקו הגבורות, ואם לא נמתקו, אז לא. אז הכל זה עניין שמיתוק בלבד. ואני, זה מזכיר לי דבר נפלא, שראיתי, היה ברכסים, איזו אישה, זכרונה לברכה, האמא שלה כתבה עליה. היא נפטרה בצעירותה, הייתה מורה באיזה סמינר שמה, ואני, הייתה לי הרגשה, כמו שראיתי את זה כתוב, רבי יוסף קארו הלך לבקר אצל רבנו הארי, בגלל שהיו מחותנים, אז הוא הלך לשידוך, לרוסים. אז כשהוא חזר, אשתו סיפרה את הדברים האלה, לכן הם כתובים, נדמה לי, בכתבים של הרב שלומל, עדויות, זה לא סיפורים. רבי יוסף קארו אמר, מתפלא אני אם רבנו הארי יאריך ימים. אין הדור ראוי לכזו קדושה. לפעמים נשמה יותר מדי גבוהה, זה מקטרג על הדור, זה לא יכול, הדור לא יכול לסבול, צריכים להפך. זה מה שהיה לצערנו, וזה רבנו הארי נפתח כבר צעיר, אומר זה יהיה ההזכרה שלו. אני, כשקראתי ההיסטוריה של האישה הזאת, הייתה לי הרגשה שהייתה יחידה ממש בדור, ולכן הייתה יותר מדי קדושה ולדור לא יכול לסבול. העדויות שיש עליה, אי אפשר לתאר כמה הבינה כל הזמן שבעלה לומד תורה, אז זה הכל, ואיך ידעה להעריך את זה. הילד חזר מהגן, עם איזה שיר שלימדו אותנו, ילדה, אמא ואבא, זה שיר ככה, אז מיד הפסיקה את ילדה, לא, אל תגידי ככה, אפילו על שיר של ילד. תגידי, אבא ואמא, לא אמא ואבא, אבא לומד תורה, אז הוא צריך להיות לפני אמא. זה מה שכתוב, גבורות מתוקות, שזה הכוונה שכל אחד יודע את התפקיד שלו. זה המתקת הגבור. וזה רק אז עטרת בעלה. אז זה מה שכתוב פה, גם כן זה מה שלומדים כרגע, שאומר לנו, בזה תמיד מעלת מלכות, כי עטרה בראש צדיק והייתה לראש פינה, ויהיה לעתיד אורה גדולה מן השמש והבן זה, הכוונה שהתמתקו הגבורות, אז יהיה ככה, זה מה שכתוב לכמה. אז אנחנו ממשיכים. עכשיו יש פה מהדורה כמה. צריך לדעת, מ"ק שכתוב בספר, זה מהדורה כמה. צריך לדעת שהוא חיבר 3 מהדורות, רבי חיים ויטל. יש מהדורה כמה, יש מהדורה בתרא ומהדורה תניאנה. אז מהדורה כמה, סוד 7 ספירות דאריך, איך נעשו מהם י' פרצופים שלמים. דהיינו, כי אם אני אומר שהאריך הוא הנשמה של כל האצילות, אז ודאי הוא צריך להשפיע לכל האצילות. זה מה שהוא ממשיך, מתחיל ואומר, זה 7 ספירות דאריך, או זה 6 סוד דאריך, יש נוסחה אחרת י' ספירות, אבל זה לא שלא סתירה. איך נעשו מהם י' פרצופים שלמים. כי כבר בארנו, כי גר דאריך, נשאר למעלה בסוד רשע מגולה. והנה בינה דאריך שהוא בצוואר גרון שלא כנודע, אז הוא מתחיל להגיד לנו דבר שעוד לא למדנו, שנלמד בהמשך, שאצל אריך החוכמה בראש, אבל הבינה לא בראש, הבינה בגרון, והדעת בין שתי כתפים פה למעלה מנח הזה. למה זה ככה? אנחנו נלמד בהמשך, שבלידה של אריך זה לא היה ככה, ודאי שאריך, כמו כל הפרצופים, כשהוא נולד בעולם הבריאה למטה,
ודאי שחוכמה בינה ודעת היו בראשו. אבל כשהוא בא לעלות לאצילות והיה אור דעתיק מגולה ואור גדול, לא יכלה בינה לסבול את האור הגדול, ולכן ירדה לגרון, והדעת ירד יותר למטה. כך כתוב לכמה נראה לשון ירדה. דהיינו באמת באצילות אריך, הבינה הייתה למעלה בראש, אבל כשהוא נולד בעולם הבריאה, שהוא צריך לעלות, הבינה לא יכלה לסבול את האור, ירדה לגרון. כן. ממנו מהבינה הזאת שבגרון נעשו שני כתרים לאבא ואמא. אז הוא אומר לנו, תשמע, הבינה הזאת שבגרון היא משמשת ככתרים לאבא ואמא. בחסד דאריך מתלבש באבא, ובגבורה באמא הנקראת בינה. החסד דהיינו צד ימין דאריך זה בשביל אבא. צד שמאל זה בשביל אמא שזה בינה. וזה סוד, אני בינה לי גבורה. אני הבינה תופסת את הגבורה דאריך. וחסד דאריך נחלק לשני פרצופים, אבא וישראל סבא. החסד, צד ימין, נחלק לשתיים, אבא אלה וישס. ישראל סבא. וגבורה דאריך נחלק לשני פרצופים, בינה ותבונה. הרי דלת פרצופים. ותפארת דאריך מאיר בזון. והוא אומר זון וזעיר אנפין הנקרא ישראל כלבו גם כן, אומר בזון. קודם כל אומר התפארת מאירה בזון, עכשיו בזון יש לו שני פרצופים, זעיר אנפין זה ונוקבה. אז אומר זה גם כן מתחלק לשני פרצופים, כן? ישראל ויעקב, כן? והכל פרצוף אחד, וכן הנובע כולה מלאה ורחל, והכל פרצוף אחד, הרי שני פרצופים, כנן בתפארת דאריך, ואם הדלת ראשונים הרבב, הרי מתחלקים שני פרצופים הנ"ל לדלת פרצופים, כי נצר דאריך מתלבש בזה נקרא ישראל, והוד דאריך מתלבש בלאה, ויסוד דאריך מתלבש ביעקב, ומלכות דאריך ברחל על דלת פרצופים, ויבר הראשונים הרי י' פרצופים מזת דאריך. טוב. אנחנו רק נקרא את הקטע הבא ונחזור על הפרק הזה להסביר אותו. והנה המלכות דאריך לא הייתה ניכרת כמבוא עצמו והקדמת ביאור הדרתנותה, כי לא היה באריך רק 9 ספירות מקטר עד היסוד, כי רשע דלת ידע, ובחינת עציק זה לא אריך, נשאר אריך מבחינת 9 ספירות לבד. אבל מן האור של התפשטות נהי ודעתיק מתלבש באריך, משם נשאר מבחינת מלכות דאריך, ונשלמו בו י' ספירות. ובזה דוד איך לעולם מבחינת מלכות גדולה מהזכר העליון ממנה, ולכן נקראת עטרת בעלה. וכמו שכתבנו הוא הסבר לפני כן, בעזרת עוד פעם נחזור על הפרק הזה להסביר מה הכוונה של הדברים האלה, איך שמעריך לעסוק על הפרצופים האלה, נחזור על זה בעזרת השם.